לפני הכל אני רוצה למסור איחולי החלמה לשלושה פצועים מפיגוע הירי אתמול, ואנחנו שולחים להם חיזוק ידיים. איבדנו ביום חמישי בלילה 45 אזרחים חרדים. אני רוצה קודם כל לחזור ולמסור ניחומים למשפחות ולקהילות, ואיחולי החלמה לפצועים מהאירוע ההוא. 45 אזרחים חרדים, אחרי שנה שבה אחד מכל ארבעה אזרחים שמתו בקורונה במדינת ישראל היה או חרדי או חרדית. מה עוד צריך לקרות כדי שההנהגה במדינת ישראל תבין שאי אפשר להמשיך להפקיר את החברה החרדית? לפני עשור בנימין נתניהו השתמש במילים בניקוי חרדים וערבים. בניקוי חרדים וערבים, ככה הוא אמר, ובעשור שחלף ראינו שזאת פשוט המדיניות, זאת פשוט המדיניות שלו. את הציבור הערבי הוא ניקה באמצעות דלגיטימציה לציבור ולמנהיגים שלו, והם באמת מתים בהמוניהם ברחובות מאלימות ומפשע, לא מטופל. והציבור החרדי מופקר באמצעות קנייה מוחלטת למנהיגים שלו לטובת תועלת פוליטית אינטרסנטית אישית של נתניהו והשותפים שלו. הדבר הזה חייב להסתיים. הקהילה החרדית והחברה הערבית הם חלק מהחברה הישראלית. הם אזרחיות ואזרחים במדינת ישראל שצריך להתחיל ולהתייחס אליהם בצורה שוויונית. שוויון אזרחי במדינת ישראל חייב להפוך להיות הסטנדרט, הנורמה. זה אחד הדברים הכי דחופים שבשבילם אנחנו חייבות וחייבים להחליף את הממשלה הזאת ולהחליף את שלטון נתניהו. אני מכירה היטב את פרטי המסע ומתן, ואני אומרת לכם באחריות, אפשר להשביע ממשלה מחר, מוכרותיים גג. צריך לרצות. אני קוראת לראשי כל המפלגות הרלוונטיות לעשות את ההחלטות הנכונות, לבחור בלאומי על פני האישי, לא לפחד, לא לפחד, ולעשות את הדבר הנכון, להקים למדינת ישראל ממשלה שתתייחס לכל האזרחיות והאזרחים שלה כמו אל בני ובנות אדם ותטפל בהם. תודה רבה.